מיד אני מחבר אותם, נכין אותם, חושב. אני צריך ללכת לבית של הרועה הזה. הנערות באמת הסבירו לי, אני מקווה שהכל יהיה בסדר איתו. נראה לי קצת מוזר כל הסיפור הזה. הלכתי לחפש אתונות, פתאום אני מול הרועה. שמעתי לכל הנערות, ואני הולך לראות מי זה הרועה שיגיד לי איפה אתונות. זה באמת רעיון שלך, אשריך. בוא נלך, רק נקווה שלא תהיה שום טעות. תאחלו לי שיהיה בסדר. תאחלו לי ותתפללו עליי. אתה יכול להגיד לי בבקשה איפה ביתו של הרועה? בבקשה ממך, אני מחפש את האתונות. אדוני, אני פשוט... אתה יכול להגיד לי איפה הבית של הרועה? אנחנו פשוט איבדנו את האתונות, ואמרו לי שכדאי לשאול אותך כי אתה רועה, ורועה זה נביא, אז... אנוכי הרועה, בני. אתה הרועה? אז אולי תגיד לי, איפה האתונות? אבא שלי קיש איבד את האתונות. מה לך ולאתונות? לא למי כל חמדת ישראל? לך ולבית אביך, בני. בוא. בוא. מה פירוש? אתה... אני מקטנה... אמתן. אמתן. עשר דאגה מלבך, שב. לאכול. מה, לאכול? אני באתי לחפש אתונות, והוא אומר לנו לאכול. עם כל האנשים האלה. אני באתי לחפש, אתה מבלבל אותי. אבא שלי מחפש אותי, אני באתי לחפש... בני, הלא אנוכי הרואה, ואנוכי יודע את אשר יקרה. אכול, בטרם אומר לך את דבר השם. כולם פה אוכלים. אני צריך לאכול? אכול, ראה איזה שמתי לפניך. האמת שהוא הביא מנה טובה, שוק. אבל אני לא באתי בשביל זה, אני לא יודע מה בדיוק הוא רוצה ממני. ברוך אתה, אמוני, אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על אכילת הזבח. לא רע. קצת מוזר. האמת שאני רעב מהדרך. מעניין מה הוא רוצה לעשות איתנו. למה הבאת אותי לפה? למה הבאת אותי לפה? בוא, עלה איתי הגג. עלה איתי לגג. לגג? כדבר השם לי אליך. איתו? נשאר כאן, ואתה בוא עימי. לאן לבוא איתך, כבוד? בואי מי. כבוד הנביא. מה הוא רוצה ממני? בוא, הלא דבר השם לי אליך. מוריי ורבי. הלא אנוכי הרואה. אבל אני לא באתי בשביל... יודע אני כי אתה בנו של קיש, שאול בן קיש. אל דאגה, את האתונות תמצא. אבל... והלא... קצת מפחיד אותי, אני בא לחפש אתונות ואתה משיב אותי לאכול. שמואל, מורנו ורבנו, תסביר את עצמך! אם כן... מה הוא רוצה ממני? יש משהו שאני לא יודע? שאני צריך לדעת היום? ודאי. מה היה הדבר? היום... שמך השם למלך על ישראל. למלך? למלך? שאול בן קיש איש ימיני, בך בחר השם מכל העם למלך על ישראל עמו. לך בכוחך זה והושעת את ישראל. הלא מקטני שבטי ימיני אנוכי, ומדוע דיברת אליי כדבר הזה? השם שם את הדברים בפי ויודע תעלומות. השם בחר בך, ראה את מידותיך הצנועות ואת טוב לבבך, ובחר בך מכל שבטי ישראל, אף שבט בנימין הקטן מכל שבטי ישראל, בך בחר השם. הוא גילה לך שאני צריך לבוא, וכל כל זה היה עם האתונות כדי ש... מה אני עושה עכשיו? אני מבולבל. אכן את לבבך,
הלא אנוכי מושך אותך עכשיו למלך על ישראל. זה פח השמן. למה לקחת אותי? מלא בשמן המשחה. למה לקחת אותי לגג? לגג? זה המקום שתהיה גבוה מכל העם. שתקבל את המלוכה, לבד. אבל ליבי דווקא נמוך, אני לא רוצה להתגאות עליהם. צנוע אתה, ויפה הצניעות לפני השם יתברך. שים את ראשך. ברוך בני, ברוך תהיה להשם. שאול מלך ישראל! מלך ישראל אתה! לך בכוחך זה והושעת את ישראל. ועל האתונות, על האתונות, אל תדאג בני. וזה לך האות. כשתלך מאימי, ימצאו אותך שני אנשים. ומה יגידו לי? ייתנו לך את האתונות, יספרו לך איכן הם. כלומר, הם ימצאו אותם. ויש לך עוד סימן, זה לא מספיק לי. תן לי את הסימן. מה הוא אומר? אחרי שאנשים יגלו לי שנמצאו האתונות, אז אני אפגוש שלושה אנשים שהם ייתנו לי שני כיכרות לחם? איך הוא יודע את כל זה? ועוד שזה יקרה בדיוק בגבול בנימין, בצלצח, איך? זה נביא. זה נביא אמיתי! זקוקים לאדם כזה בדורנו? הוא אומר לי עוד סימן, הוא אומר שבסוף שאני אגיע כבר לבית שלי, כמעט, אז אני אפגוש שם אנשים. אחד נושא כינור, נבל, תוף וחליל, והם שמחים, ומרוב התלהבות יש עליהם רוח הקודש, כי אין הנבואה שורה אלא מתוך שמחה. והוא אומר לי להצטרף אליהם, להשיר ולרקוד, ותשרה עליי רוח השם. אני אגיד לכם את האמת, עשיתי את הכל. עשיתי את הכל. אנשים צחקו עליי. בהתחלה באמת באו אנשים ואמרו לי, מצאו את האתונות. שמחתי, זה נראה לי פשוט. בפעם השנייה באו אנשים והביאו לי באמת שני כיכרות. הייתי נדהם שזה באמת מתקיים. בפעם האחרונה שירקדתי עם כולם מתוך שמחה, אז מישהו העליב אותי ואמר, מי זה? גם שאול בנביאים, שאול יכול להיות בכלל בעל רוח הקודש, הוא בא ממשפחה פשוטה, אבא שלו קיש, מי זה בכלל? ואז מישהו שם הגן עליי ואמר, אז מה, זה לא אומר, האבא של האנשים החשובים לא חייב להיות איש גם גדול, הוא יכול להיות איש פשוט, הוא יכול להיות איש מאוד פשוט, אבל מהבן תצא גדולה. כל האותות התקיימו בי באותו יום. נביא גדול היה שמואל, אמר לי את הדברים בדיוק כפי שצריכים להיות, והמשיל אותי השם על עם ישראל. בהצלחה, בצורה בלתי רגילה, אבל הוא גם כינס את כולם. לבוא למצפה, ואמר, חכו ותראו. היה מעמד רשמי. חכו למעמד הרשמי. שם, אני בעצמי, מרוב רוח הקודש שנכנסה בי, אני בעצמי, יהיה לי פנים אחרות. יהיה לי פנים, תצלח עלי רוח השם. צורה בלתי רגילה. עם ישראל זקוק למלך. גם בימינו צריך מלך. צריך מישהו שיניג אותנו. כל אחד אומר משהו אחר. צריך מלך שיוביל את כולם לכיוון אחד. שלא יהיו הרבה דיבורים. ככה חלילה אפשר להפסיד במלחמות. אחד, השם אחד ושמו אחד. נתראה בהמלכת שאול. בני ישראל! הנה נאספתם כולכם המצפה! שימו אליי! שמעתי בקולכם לתת לכם מלך. הלא ביקשתם לכם מלך ככל הגויים. והנה... אמר אליי השם! לשמוע בקולכם להביא את שאול שימלוך עליכם. הנה הוא לפניכם, שאול מלך ישראל, הרי את פניך. איפה הוא כבוד הנביא? איפה הוא כבר? לא רואים אותו. לא ביקשתי מכם כי תביאו אותו. שאול מלך ישראל, מלך ישראל אתה, לך בכוחך זה והושעת את ישראל.